את צריכה לעשות, להגיד לי את זה לפני, כן. לא כשאני כבר מתחילה לדבר. אוקיי. Okay. תסגרי. לא, היום אני לא גומרת. אקשן. את פתחת כבר? פתוח. ענת, אני אין לי סבלנות לזה כבר. תסגרי. פשוט לא מרוכזת. תסגרי. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. לא, אני לא יכולה לעשות את זה ככה, אני מאוד מצטערת. את לא יכולה לעשות לי פרצופים שאני אומרת להם את זה. לא, באמת, ענת. אני לא עשיתי פרצופים. לא, את עשית, את עשית ככה. יא, תסגרי מההתחלה בגללך. טוב שאת לא אומרת אקשן. מה אני צריכה להגיד לך? שיש לי אודם על השיניים. למה אני צריכה להגיד לך? מה, אני בודקת לך שיניים? ענת, אז אני הייתי עכשיו מדברת למצלמה. כן. וכל השיניים שלי מרוחות באודם, במקום להגיד לי אקשן ולעשות לי תנועות של ריחוק. אז תגידי לי, יש לך אודם על השיניים? אני לא בודקת לך את השיניים. טוב, את מוכנה לפתוח? אני אפתח. יאללה. את רוצה שאני יתחיל? כן. ולהגיד לך אקשן? לא, די. עכשיו את רוצה להיות רצינית? ענה, די. אלווה שהם היו רואות מה את עושה, תראה אפילו כיסא יורד לי. הוא יורד לי? הוא יורד לי? שעונת, אני השמנתי. תקשיב, תראי, ירדתי. את חושבת שזה בגלל שהשמנתי? מה מצחיק אותך? לא, ממתי זה יורד? תראי כמעט. לא, אני באלה, מה, המשקל שלי כזה? תיזהרי לא לצלם את הבטן. יאללה, יאללה, התחלנו. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אתן מכירות את זה שלקוחה מגיעה אליכם למילוי, בנייה, ציפוי, ג'ל, לק, ג'ל, לא משנה לאיזה טיפול, ולא חוזרת. פתאום אתן כאילו אומרות, איפה זאת שהגיעה? למה היא לא חזרה? ובטח אם את בתחילת הדרך, שאין לך הרבה לקוחות, אז את ממש ישר מרגישה בחיסרון של מישהי שהייתה אצלך. אז אם את בתחילת הדרך, אז את ישר חושבת, העבודה שלי לא הייתה טובה, הכל התקלף לה, נשבר לה, התפרק לה. אבל אם את לא בתחילת הדרך, ואת שמה לב שאותה לקוחה הגיעה פעם אחת, והיא לא חזרה, וניהלתם שיחה כיפית, והשעת טיפול הייתה באמת באווירה מאוד נעימה, לא הייתה סיבה שהיא לא תחזור. למה היא לא חזרה? אז העליתי כאן בערוץ סרטון לפני בערך 3 שנים ששאלתי את הלקוחות שלי למה הם עזבו את בונת הציפורניים הקודמת, מה הייתה הסיבה לכך, וכל אחת סיפרה את הסיפור שלה. את הסרטון הזה לא הייתי אמורה לצלם ולעלות, כי בסך הכל הלקוחה שלי חזרה והחלטתי לעשות לה גוונים טבעיים, להראות לכם את מהקולקציה החדשה גוונים מהממים, ממש טבעים ויפים. אבל הבעיה שיש לי בזמן האחרון, מאז שקיבלתי את הקולקציה, בעיה, זה שכל אחת שרואה את הג'ל באפקט החרה, נדלקת ורוצה אותו. והלקוחה הזאת רצתה אותו בסוף בכל הציפורניים. אז התחלנו עם רעיון לעשות לה את הגוונים של הטבעי, ואז היא אמרה לי, את יודעת מה? לא, אני רוצה את הכל תחרה בלבן. כי בדיוק לקוחה קודמת יצאה ויראתה את זה גם עליה. אז כשהגעתי הביתה ופתחתי את הסרטון, אמרתי, אוקיי, זה עוד סרטון שצילמתי, אבל תכלס אני לא כל כך אוהבת לחזור על עצמי, אני תמיד אוהבת להביא לכם דברים חדשים, לא משנה במה זה קשור, ועוד פעם להראות סרטון על תחרה, שכל פעם אני מעלה לכם סרטונים על קישוטי ציפורניים, ואני מראה לכם, העליתי כבר איזה 5-6 סרטונים שהראיתי לכם את הג'ל באפקט תחרה, אבל אז פתאום שמעתי את השיחה שנוצרה בינינו. ואמרתי, אוקיי, אז יהיה עוד סרטון כזה בערוץ, במיוחד אם את חדשה בתחום, במיוחד אם זאת הפעם הראשונה שאת רואה סרטון שלי, או אם את ותיקה אצלי בערוץ, אבל את לא זוכרת או לא ראית את הסרטון, כי אם אני לא טועה, אני חושבת שיש לי קרוב ל-400 סרטונים כאן, אם אני לא טועה. ואמרתי, לא נורא, יהיה עוד סרטון כזה, כדי שכל מי שחדשה, שנכנסה פעם ראשונה והיא שומעת את זה, שהיא תיזהר מזה. זה אומר שאלו סיבות שלקוחה יכולה, פשוט לא משנה איך עבדת, היא לא תחזור. גם אם עבדת לאט מדי, והעבודה הייתה מושלמת, היא לא תחזור. למה? כי זה יותר מדי זמן אחרי יום עבודה היא כבר עייפה. ועוד כמה סיבות שהיא סיפרה עליהן, היא סיפרה לי עליהן בסרטון. אז זאת הסיבה העיקרית
צילמתי את הסרטון הזה והחלטתי לערוך אותו ולהעלות אותו כאן לערוץ בשבילכם, בשביל כל החדשות בתחום, שלא תקבלו את החוסר ביטחון ותחשבו שאתן לא בסדר, כי הדבר הראשון שאנחנו תמיד מסתכלות זה עלינו, על העבודה שלנו, אבל יש עוד סיבות שלקוחה לא חוזרת אלינו. אז אני מאוד מקווה שהסרטון יתרום לכן, ויאללה, בואו נעבור אליו. מתי היית אצלי? את זוכרת? קרוב לשלושה שבועות. שלושה שבועות. בנות, מי ששאלה על הטופ קריסטל, תסתכלו את הברק אחרי שלושה שבועות. זאת יד ימין, זאת היד הדומיננטית שלה, ותמיד שתי אלו, תמיד יש עם זה בעיות. אז אני רואה פה את הכילוף הקטן הזה, שהתקלף לה, ואני רואה גם פה. אבל תסתכלו, תסתכלו על הברק, זאת יד שהיא לא דומיננטית. אתן רואות מה זה טופ קריסטל? זה טופ קריסטל. אם היה לה פרנץ' הייתם יכולות לראות שזה גם היא חוזרת ללא הצבא. לקצר יונה? כן. אז יונה חזרה למילוי, ואני הולכת לשים לה את הניוד מהקולקציה החדשה של הג'לים, ואני רוצה להראות לכם איך זה שכבה אחת, לא שתיים, שכבה אחת אנחנו מקבלות את העתימות, וזה מה שכיף, שאנחנו היום לא צריכות לעבות ללקוחת הציפורן עם שתי שכבות של צבע, כי אנחנו שמות גם את הבייסיק, פעמיים לאג ג'ל וטופ קוט, והציפורן כבר הופכת להיות יותר עבה. וכמובן שהציפורן קצת יותר, יותר, לא קצת, נראית יותר יפה כשהיא קרובה לטבעי והיא לא עבה כל כך. אז בשכבה אחת זה פותר לנו הרבה, במיוחד את הניודים והפסטלים שהם הכי בעייתיים. ביי, חג שמח, אורית, להתראות. בבקשה. ביי, מאמי. אז אני אשייף ללקוחה שלי את הכל, ואני אחזור אליכם מיד עם הג'ל. את אמרת שרצית גם את התחרה? כן. בשתי ציפורניים? מה את אומרת? מקסים התחרה בלבן. כן, התחרה אהבתי אותה. מאוד, יש לי שישה גוונים. יש בוורוד, באדום, בשחור, בשחור לבן מעורב, בוורוד בייבי ובלבן. לבן, לבן. הלבן מהמם, מהמם. פשוט יפה, כל צבע שאני עושה את התחרה, וזה מדהים, את יודעת, אני עושה אותו כל היום. כל אחת שיוצאת ורואה את התחרה, אומרתי, אני רוצה גם כזה. אני כל היום יושבת עם התחרה בלבן. כן, זה הכי נראה. מהמם, קלאסי. מהמם. זה ג'ל תחרה. משהו שתמיד היינו עושות חותמות, מדבקות, מציירות. היום יש ג'ל שיש לו אפקט של תחרה. באמת? היא לא שבלוני? לא ראית, לא הסתכלת לה, לא ראית איך זה נראה, זה ג'ל. אני לא ציירתי לה את זה, זה לא מדבקה. זה ג'ל. אני מורחת את הג'ל, ויש לו את האפקט של התחרה. וואלה. מהמם. זה בזכות הנקודות הקטנטנות, קטנות, קטנות שיש בפנים. אני מקצרת לך טיפה. כן. אני רואה שאת מסתדרת יפה גם עם אורך. ההתחלה היום, השבוע הראשון היה לי כזה מוזר. האורך? כן. כי כבר שכחתי מה זה. כן. אבל מאוד מבסוטת מהעבודה, כאילו אין. הגעתי למקום הנכון. תודה רבה. מוצא שבת, חברה של הבת שלי הייתה אצלי, והיא עושה ג'ל בבית. אלק ג'ל? כן, אז יפה. אמרה לי, וואו, איזה יופי, וזה אמרתי, כן, ברוך השם, מצאתי מישהי, נזמי זאת, מה שאתה מכירה בטוח, היא גרה בכפר יונה. שכירים אותי. אמרתי לה, היא אמרת לי, איך קוראים לה? אמרתי, רחלי. אמרתי, רחלי בר, אמרתי לה, וואלה, אני חושב שכן. ואז נכנסו לפייסבוק, אמרתי, מה? מי לא מכיר אותה? בטח. תראה, ואת גרה פה, נכון? כן. תראה, לפעמים הדברים, בדיוק היום ענת אמרה לי, לפעמים הדברים מתחת לאף אנחנו לא יודעות. את הולכת, מחפשת איזשהו בגד, בסוף את מוצאת ליד הבית, כן. חנות, והנה הבגד, מצאת אותו. ממש, ואני כבר כמעט שלוש שנים פה ומחפשת מישהי ככה... לא, יש מלא, מלא. אני לא יודעת, הייתי בשלוש, שלוש פעם לא היו, ואני באמת לא ביקורתית. אבל אני נורמטיבית, אני אומרת, וואלה, אני רוצה משהו מעניין. שיחזיק לך. גם יחזיק, גם עבודה שלך. מה הכי מפריע לך כשאת באה לבונה ציפורניים? איטיות. שהיא עובדת לאט? כן, אני עצבים. מבחינת זמן?
אמרת לך, אחד הלכתי, רק דיברו רוסית, רק רוסית, חשבתי שאני מתפוצצת. אוקיי, כאילו את לא מבינה את השפה וזה... לא, אני הרגשתי ממש לא נעים, ממש הרגשה, חוויה לא נעימה. אחד הייתה איטית מדי. שעבדה לאט? מאוד. אוקיי. ואחד עשיתי אצלך, אמרה לא, אני מפסיקה, אני כבר עושה רק ג'ל. היא הייתה הכי נורמלית, בוא נגיד, לא... מקצועית יותר? כן. אבל לא, את באמת רואים, אני במקרה, את יודעת, לפעמים, זה כמו הספר שלי. כן. את מקום חדש, את לא מכירה אף אחד. בטח, זה מאוד קשה. היה תשעה באב, אמרתי, יוי, אני חייבת לחפוף את השיער, ואני בלי לחפוף, ואני לא חופפת. אז מה גרם? פיילתי בכל ז'בוטינסקי, פיילתי, פיילתי, עד שמצאתי. מה גרם לך להיכנס לכאן? אמרתי, אני זוכרת שפעם עשיתי הליכה וראיתי את הוויטרינה, אבל הייתי בטוחה שאני מתאימה לך, כי הרגשתי שאני... זה יותר אומנות מאשר טיפול יומי, טיפול כזה. כן. ו... ופחדת להיכנס כאילו? כן, אמרתי, לא נראה לי רלוונטי. את יודעת שיש נשים שמציצות, מסתכלות בחלון, ואומרות לי, תגידי, את יודעת גם לעשות פרנץ'? כן, מבינה? את קצת מטעה. כן, אבל זה להפך, כאילו, אם רואים, אני חושבת ככה, תתקנו אותי בתגובות, בנות, אם אתם שומעות... אני אומרת לך מהצד שלי, כאילו, איך אני הרגשתי. כן. טוב, בואי נתחיל במילוי, ואני אחזור לכם ישר עם הניוד. טוב, בנות, אתם לא תאמינו. עשיתי ללקוחה שלי, כי רק עכשיו היא ראתה את התחרה. ציפורן אחת, והיא כל כך אהבה, שהיא אמרה לי, אני לא רוצה ניוד, אני רוצה את הכל תחרה. תראו איזה יפה זה נראה. הכל תחרה.